הגס מראש פינה, טעים ועסיסי, עם סמל הדחליל, סימן איכות של חקלאי הגליל. ועכשיו סיפור על גאווה ישראלית. מסתבר שגם במערב ובייחוד במדינות עולם שלישי חסרים רופאי עיניים. אין מנתחי רשתית, אין דבר, זה ממש מצרך נדיר. ונמצאים איתנו שניים שמצאו לכך פתרון, הם אבא ובנו. משמאל, דוקטור ימין שלכם, דוקטור יוסף פרנץ, מנהל יחידת הרשתית בבית החולים מאיר בכפר סבא. שלום לך. שלום. האבא. האבא הגאה. ולידו יש לנו את רון. שלום. שהוא מעצב תעשייתי. יש לך קשר לרפואת עיניים? כן. ואת העיניים קיבלת מאמא, זה כבר אני אומר. אבל את הידע ברפואה, עיניים קיבלת מאבא. ודאי, כן. אז תספרו קצת על המוצר שלכם ואיך הגעתם אליו. אז ככה, המוצר עצמו זה בעצם פרויקט גמר שעשיתי בשנקר בשנה הרביעית. כאשר הייתי צריך לבחור נושא, להתמקד בו במשך שנה שלמה, אז בחרתי את נושא הרפואה. מבחינת הדבר שהכי מעניין, הכי טכנולוגיות מתקדמות. וצריך דלת פתוחה לחדרי ניתוח בשביל המחקר, אז אבא שלי, ששם היה לי מקום באמת להיכנס. ואז התחלת לחקור את התחום, ומה גילית? כן, אז גיליתי זה כבר בשלב מאוד צעיר של החיים שלי, שצריך רופא רשתית מאוד מאוד מיומנים, אם זה בגלל מקום אישי שלי, שאבא שלי הולך לכל מיני כוננויות, לכל מיני ניתוחים דחופים, וחסרים בעצם רופאים מנתחים בצורה, מנתחים ברמה מאוד מאוד רצינית. אם זה נסיעות לחול, שאבא שלי עשה לפעמים, וראינו את הצורך הגדול במנתחי רשתית. זאת אומרת, לא ראית הרבה את אבא כשהיית ילד, זה מה שאתה אומר. זה באמת נכון? תחום רפואת העיניים הוא כל כך במחסור? האמת היא שיש די הרבה רופאי עיניים, אבל מנתחי רשתית ברמה גבוהה בעולם, אין, במיוחד במקומות מרוחקים ממרכזים, חסרים. עכשיו, זה ניתוח שמחזיר לאנשים את מאור עיניהם. הניתוח הזה, חלק מהניתוחים, זה מחזיר את מאור העיניים, חלק עוצר עיבוד ראייה. הניתוחים האלה הם ניתוחים מאוד מאוד עדינים, וצריך הרבה הרבה מיומנות. ולכן, יש מקומות בארצות הברית שאנשים טסים ממקום אחד למקום שני כדי לעבור את הניתוחי הרשתית האלה. שזה כשהם יכולים, אבל יש מקומות יכולים. שזה בלתי אפשרי, ואז אנשים פשוט מאבדים את הראייה שלהם. נכון. זה דווקא קורה באוכלוסיות חלשות בעולם, אתה אומר? במקומות כמו אפריקה נגיד? בדיוק, במקומות כאלה. אני הייתי פעמיים בעצם בשליחות בסין לעשות שם ניתוחי רשתית. אוקיי, אז זה היה ביזנס טוב, בוא נודה בעיני. לא, זה היה... שליחות. הייתה שליחות, לא קיבלתי את השלום, כן. כדי להציל מאור עיניים של אנשים. עכשיו, ואז אתה בא ובעצם מה הפיתוח? מה הפתרון? אז הפתרון הוא בעצם, אני הוספתי מערכת שהיא רובוט רפואי, שתהיה מוקמת בכל מקום ברחבי העולם, בבתי חולים כמובן, עם צוות אחים ואחיות, שכל מנתח מיומן בחלק המערבי שנמצא בדרך כלל בכדור הארץ או במרכזים, יוכלו להתחבר בכל זמן פנוי מהבית שלהם או מהמקום שבו הם מנתחו, עם הקונסולה שלהם, יתחברו לקונסולה שנמצאת בסין והודו, בכל מקום, בעולם. ויערכו את הניתוח בדיוק. מרחוק, אונליין? כן, זה בדיוק. יכול להגיע לרמת דיוק כזאת כמו שמצריך ניתוח ברשתית? אז יש פה שני דברים. א', רמת הדיוק יכולה להיות גבוהה, כי עושים את זה דרך רובוט, והרובוט אפשר לתכנן אותו ככה שהוא יהיה מאוד מאוד מדויק. זאת אומרת, אתה מכניס את הידיים ואתה מבצע ממש את הפעולה. אני לא מבצע. אתה קולט את זה, מתקדם זה? איך זה עובד? איך אתה מעביר את המיומנויות, את תנועת ידיים הזאת לרובוט שנמצא 1,000 קילומטר רחוק ממך? אתה רוצה לדבר? יש קונסולה של המנתח. המנתח עושה את הניתוח ויש מולו מסך והוא רואה מה שהוא עושה. באותו זמן שהוא עושה משהו בידיים שלו במרחק, אז הרובוט עצמו, הוא עושה, הוא מופעל. כן, זאת אומרת, הוא מפעיל בצורה מדויקת את הרובוט. זה כמו גיימינג, אבל מציל חיים. ממש. עכשיו, יש רק בעיה אחת, בינתיים, בעיה אחת שהמהירות, ההעברה של האות, היא עדיין לא מספיק גבוהה כדי ש... כל תנועה קטנה שאני עושה, באותה שנייה אני אראה. כלומר, יש דיליי. וזה אחד מהדברים שאנחנו צריכים לפתור. כמה רחוק מהייצור של הדבר הזה אתם נמצאים? אנחנו כרגע... אוקיי, אז כן, אז כרגע באמת מבחינת עיצוב, מבחינת מחקר משתמש וכל הדברים שמסביב באמת כבר ביצענו את זה. וכרגע צריך להתגבר על הקשר התקשורתי. זאת אומרת, אנחנו עכשיו מחפשים לחקור את הדבר הזה מבחינת מחקר של מהנדסים, ושם זה עומד. כבר זכית בפרס.
כן, אז את הפס העיצוב הוא כבר זכה, וכרגע אנחנו חפשים להשקיע בזה במחקרים. איך הציון בבית ספר על העבודה בינתיים? היה טוב מאוד. היה טוב מאוד, יפה. אתה גאה בו? בוודאי, איזו שאלה. הלוואי ותצליחו עם המוצר הזה. הביא פה רעיון. אנחנו רואים פה אותך זוכה בתחרות, בעצם מגיע לקחת את הפרס. זה בטקס בסינגפור שנערך לפני חודש, כן. יפה. כל הכבוד, תשמע, זה גם באמת לקחת אהבה לעיצוב ולעשות עם זה משהו טוב לעולם. עכשיו רק צריך באמת להתגבר על העניין הזה. השאלה גם כמה זה יקר. זאת אומרת, אם באמת יש סיכוי שהמוצר הזה אחר כך כן נוכל לשים אותו במקומות פחות מתקדמים כמו אפריקה. יש עניין בזה שאנשים, כלומר, יש אנשים שמוכנים לתרום בשביל מכשירים בכל מיני מקומות. קשה לתרום אנשים. אז כך שאם במקומות רחוקים תורמים כזאת, אם זה יהיה כזאת מכונה, כשזה יהיה רלוונטי, אז אני חושב שאת המכונות האלה אפשר לתרום, ואז עם מכונה אחת כזאת אפשר לעשות המון ניתוחים, כי אפשר לעשות את זה... אפשר לעשות את זה... ברוטציה סביב העולם. רק לסיום, אתה כבר פה, דוקטור. ספר לנו איך שומרים על הרשתית. הולכים, אני רואה דבר ראשון עם משקפיים ולא עם עדשות. נכון. למה? לבן יש עדשות. אז אין עדשות? אבא מאשר? ודאי, למה לא? איך שומרים על הרשתית? אתה לא יכול לתפוס את הרשתית ולשמור עליה. כלומר, אנחנו צריכים, יש מצבים שאנחנו צריכים ללכת לרופא עיניים. למשל, חולי סכרת. אפילו שהם רואים מצוין, אחרי שנה, שנתיים שהם יודעים שיש להם סכרת, חייבים ללכת לבדיקה אצל רופא עיניים. כן. בכלל, כל כמה זמן אדם צריך לבוא לכל... תלוי מה המצב שלו. יש כאלה שפעם בחמש שנים זה מספיק. יש מצבים, אם נניח מישהו חולה סכרת שיש לו שינויים ברשתית, אז הרופא אומר, תבוא בעוד חצי שנה או בעוד שנה, תלוי. זאת אומרת, כדאי להיות מובחן, כשמאבחנים סוכרת, ללכת לרופא עיניים. ודאי, זה חשוב. זה חשוב מאוד, מאוד חשוב, כי אם הולכים לרופא עיניים, הסכרת גורמת לנזק, לרשתית. ואם הולכים אחרי שהפציינט אומר כבר, אופס, אני כבר לא רואה כל כך טוב. זה מאוחר מדי. זה עלול להיות מאוחר. זה לסכרת. אבל יש גם... באופן כללי, כל מי שיש לו איזשהו פגם בראייה, למשל, או טשטוש ראייה, או פתאום נקודות מול העין, כן. או איזשהו מסך, או זבוב, כל הדברים, כל דבר שקורה פתאום, חייב ללכת לרופא עיניים, מיידית, או לפחות להודיע לרופא עיניים, יש לי את הדבר הזה וזה, ואז יגידו לו אם זה דחוף וזה מיד. וזה המקום להגיד שאופטומטריסט הוא לא רופא עיניים, אופטומטריסט נכון? אופטומטריסט הוא לא רופא עיניים, אבל הרבה פעמים כשהולכים לאופטומטריסט ואומרים שיש לו... יש בעיה, אז הוא מפנה אז כבר. אז הוא מפנה מיד לרופא עיניים. רק תודה בריאות מאחל לכם. תודה בריאות, ושיצליח עם המכונה הזאת. תודה. טוב, היום בערב כאמור יש פרק נוסף של מאסטר שף, שבו נחשפת הנבחרת לראשונה, וזו נבחרת מאוד מעניינת. זוהר ישראל כבר מבלה שם, בודק את הדופק של המתמודדים.